אתה להוסיף עכשיו כמה מילים לכולם, אני לא... אני עכשיו מרדים אותך. כן, אבל עכשיו הם הורידו... הורידו את סרבלה ל... איך אני אקפל את זה? למקום... משגבה. נגדיב את זה וכן, נכנסים אותה ואני אגיד לך כשיתחילו כל אחד ייקח פוריה ונסגור לכל עוד כמה דקות Thank you.
אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים ותורים כזוהר וכי המזירים, לנשמת האישה החשובה ויקרה מרת שרה בילה, בס מוישה, שהלכה לעולמה, בעבור שמשפחתה וכל אלה שבאה לכבודה, מתפללים ונותנים צדקה לעילוי נשמתה, בגני עדן תהיה מנוחתה, לכן ולרחמים יסתיריה בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתה, עדינו יהיו נחלתה, ותנוח על משכבה בשלום, ונאמר אמן. שיר המעלות, ממעמקים קראתיך עדינוי, עדינוי שמע בקול יתן אוזניך קשורות לכל תחנוני. אם אבונות ישמור יעד עיניהם יעמוד כמך עשרה למען תברא קיוויתי עד עיני גבתה נפשי לדברו יכולתי נפשי לעד עיני משום לבוקר שום לבוקר יחל ישראל אל עד עיני קים עד עיני החסד הממפדות הוא יבדה את ישראל מכל אבונותיו קדיש יתגדל ויתקדש מרבה אמן ועלמה דברה קירותיו ויצמח פה כנה ויקרים ושכם אמן וחי חולות מיישם וחי לכל ישראל בגלל ובסמן קריב וברומם אמן יש מרבה ומרח ועולם רעד ורח האישה החשובה והיקרה מרת שרה בילה בת מוישה משפחת וייס אנחנו מבקשים ממך סליחה ומחילה בשם חברה קדישה בשם משפחתך, שכנייך, ידידייך ומוקירייך וכל אלה שבאה לכבודך ואת תלכי ותנוחי ותעמדי לגורלך לקץ הימין להתקיים בנו מאמר הנביא בילה המוות לנצח ומחה השם אלוקים דמה אמר כל פנים ובא לציון גואל ולומר אמן מחילה, אבלים שימו עצמות בקשו מחילה מהאימא השירה מתחילה מהיום היום אנחנו יום שני מה היום? היום ראשון יושבים שבעה, זה נכון? בבוקר יושבים שעה אחת יום ראשון זה נגמר. ערב שבת, אלה שעשינו להם קריאה, מורידים את החוצה, מרגישים בגדי שבת, מוצא שבת, מחזירים את זה בחזרה. מתפלחים. מה? יותר להתפלח. חס וחלילה. חס וחלילה. וביום ראשון יושבים שעה אחת, רק הולכים לבית הקבורה כשנוח. זהו. להתקלח אסור לילדים שנה 30 יום ולאחים אחיות שנה. Thank you.